הנה הספר, ג'ון בטל או בטל? בטל, כן. ג'ון בטל. היה עורך כתב העת ויירד, אתה יודע, ויירד. ברור, ברור, כבוד גדול. כן, כבוד גדול. הספר הזה מספר את סיפורו של מנוע גוגל, וכיצד הוא ומתחריו משנים את פני התרבות. ספר די מפחיד, צריך לומר, ועל המנוע הזה שמשנה את חיינו נדבר. אתה ערכת את הספר. נכון. יובל דור, אתה מהאשמים בעסק הזה. אני ערכתי וכתבתי את ההקדמה, ואכן ספר מעניין וקצת מפחיד. אוקיי, אז בואו נדבר על זה. גוגל, זה האח הגדול שלנו, של הימים האלה? אני לא הייתי אומר שהוא האח הגדול, אבל הוא יכול לאפשר להרבה אחים קטנים לקבל הרבה מאוד אינפורמציה שבעבר היה יותר מסובך להשיג אותה. דווקא הגאונות של המנוע החיפוש הזה, דווקא שהוא, בגלל שהוא כל כך מוצלח, מאפשר להרבה מאוד אנשים להגיע למידע שפעם היה קצת סמול מן העין. תסביר לי פעם אחת ולתמיד את המודל העסקי שלו. אנחנו יודעים שזאת הנפקה הכי מוצלחת בהיסטוריה והמניה בשמיים. כן. וכל המודל העסקי זה לכישורים המקוונים האלה? מזה הם עושים כסף? הפרסומות, כן. כאשר... כמה כסף אפשר לעשות מזה? תשמע, תלוי כמה אנשים נכנסים אליך, זה חוק המספרים הגדולים. לפני גוגל, אני לא יודע אם אתה זוכר, אבל הפרסומות היו גדולות, מהבהבות, מעצבנות, ואף אחד לא לחץ עליהם. אחד מבין אלף לחץ על הפרסומות. על הפרסומות של גוגל לוחצים שניים מבין 100. זאת אומרת, 1 ל-50. זאת אומרת, לוחצים הרבה יותר על הפרסומות. כל פעם שאתה לוחץ על פרסומת כזאת, מקליק עליה, כמה סנטים... מה טווח המחירים שלוקחים על הפרסומות? זה נע מכמה סנטים, וזה תלוי במילת החיפוש. הגאונות של גוגל זה שהיא מתאימה את הפרסומת למה שאתה מחפש. ואז לא רק תוצאות החיפוש הן רלוונטיות, אלא גם הפרסומות שבצד הן רלוונטיות. אני חושב שהגאונות שלה... כן, אתה יודע כמה הזכורים יש לך? כמה? לעומת ירון נגיד? כמה? לא, נגיד בסוף התוכנית, למה עכשיו? תיזהר, כי מחר נחליף עוד פעם. לא, בגלל זה אני אומר, בסוף התוכנית אני אומר והולך. כן, רזי, תתקשרו לרזי, שיחזור אותך. תשמע, הגאונות של גוגל זה גם הפרסום העצמי שלה, הרי איך היא משווקת את עצמה. ופה כתוב גם באמת שהשאיפה של גוגל זה לא רק למצוא תשובה לשאלה מי רצח את אברהם לינקולן, אלא גם תשובה לשאלה איפה לכל הרוחות שמתי את המפתחות של האוטו. הכבוד הוא לי שאתה מצטט אותי. אני מצטט אותך. כן, נו, כי אתה הגאון של גוגל, ואני רוצה לשאול אותך, נו באמת. לא, לא ממש. אתה תעזור לי למצוא את המפתחות של האוטו? ממש לא, נו באמת. אנחנו הולכים לשם, תראה, בפרק האחרון של הספר, שואל בטל לאן אנחנו הולכים עם כל העניין הזה. ואנחנו הולכים למקום, כולם הולכים, IBM, מייקרוסופט, גוגל, כולם הולכים למקום שבו הם יכירו אותך. וכאשר אתה תכתוב, למשל, מכבי חיפה, וידעו שאתה אוהד מכבי חיפה, לא תיתן לך תשובה של קופת חולים מכבי בחיפה. מכיוון שהיא תכיר אותך, היא תדע להתאים את התוצאות אליך. מהרגע שידעו איפה, מי אני, יהיה הרבה יותר קל לעזור לי. עכשיו תשמע, כל המכשירים האלה... תשמע, שיקח הרבה זמן עד שיקירו אותנו, רק שיקח הרבה זמן. זה לא כל כך מפחיד, זה מפחיד. באמת, אני... מפחיד הדבר הזה. אני רושם לעצמי. אני רוצה אבל להגיד לך שהמון מכשירים שבעבר לא תקשרו עם הרשת, היום יש להם כל מיני תגים אלה אלקטרונים שמשדרים לאינטרנט, הם אומרים איפה הם. כל הדברים האלה, המקרר, הטלפון, אפילו המפתחות, מדברים עם הרשת, אומרים אני כאן. אם גוגל תדע למצוא אותם, אתה תדע איפה לעזאזל המפתחות שלך. יובל דור, תודה רבה. אתה תמיד עושה את זה מעניין ונכון כזה וצודק. 173 איזכורים. פחד אימים הדבר הזה. 173. זה הכל? לא יכול. וירון 308. זה נפלא מוטי. לא, הוא... תודה רבה. סיבות אובייקטיביות. תודה. We'll be right back.